ועכשיו בואו איתנו לסייר במסעדה הממוחשבת. אתם, הלקוחות, תזמינו בלחיצת מקש את הארוחה ישירות מן המטבח, תכוונו תאורה ותבחרו מוזיקה לפי טעמכם. ומה יקרה עם הטיפ למלצרים? גילי שם טוב. תמונה של המנה, אפשר להגדיל אותה, לחזור אחורה. תיאור המנה, מי שלא מבין מה זה, מגירי טונה אדומה. אם אתם חובבי מסעדות וברים, שימו לב, תרבות הבילויים עומדת להשתנות. פיתוח טכנולוגי חדש, ואתם מזמינים את המנות ישירות מהמטבח או הבר, אתם קובעים איזו מוזיקה תנוגן במקום, ואם בשולחן הסמוך יושב מישהו שמצא חן בעיניכם, תוכלו לשלוח לו מסר ולהתכתב איתו, הכל באמצעות המסך הממוחשב. ויש את כל הסרטוטים של כל השולחנות במסעדה. אם לדוגמה אני רוצה לצוטט עם השולחן ממולי, אז אני רואה שהוא יושב בדיוק מתחת למסך, אני מסמנת אותו. האם מדובר בסוף עידן התפריטים הידניים והמלצרים האנושיים? בינתיים לא. מלצר כאן כדי כן להגיש לו את המנות, כן לנהל את האינטראקציה האישית הזאת, כן ליזום איתו את השיחה, להציג את הספיישלים שלא מופיעים בתפריט. לתוכנה החדשה מגוון אפשרויות בתחום השירות והבידור. בזמן ההמתנה לאוכל אפשר לברר מה צופים לכם הכוכבים, או לבדוק את הידע הכללי שלכם בתחומים השונים. שיחקתי טריוויה. מה שהוא ניצח, הוא הגיע לתשיעה שלכם היום. אנחנו יושבים כאן, אני רוצה להזמין את השיר שלך. אני יכול פשוט להיכנס למוזיקה, לאפליקציה עצמה, לבחור שיר, שיר שאני יודע שאת אוהבת, והשיר ינו להיכנס לתוך הרשימת השמעה הזאת, ויינו גם. אז העתיד כבר כאן, ומה צפוי לברמניות המצודדות? אולי בעוד כמה שנים גם הן יוחלפו במכונות משוכללות.